היום הושענא רבה, חבטנו 5 בדי ערבה ואמרנו חבית ולא בריך. מעניין, שיא השיאים מראש חודש אלול 51 ימים, השיא של השיאים זה חביתת ערבה, בזה סיימנו הושענא רבה. ערבה, שני דברים, אחד שייך לעם ישראל, אחד לאומות העולם. עם ישראל, ערבה, זה אין לה לא טעם ולא ריח, זה כאילו החלק הכי נמוך בעם ישראל. מה ראינו במלחמה הזאת? שדווקא אלה שנראים כלפי חוץ, הכי נמוכים כמו הערבות, דווקא מהם באה הישועה הגדולה, והחזרת החטופים וכל הניסים והנפלאות, זה בזכות אלה שנראים ערבות. אתמול היה 199 שנים לפטירתו של הפלא יועץ, והוא אומר, תדע לך, ערך הצלה. אלה שנראים לך פשוטים, ויש להם את המצווה הזו של הצלת ישראל, הם עוברים אפילו את החכמים והגדולים ביותר שבישראל. זה צד אחד של הערבה.